אנשים הנשמע. אז היום אנחנו נראה לכם 10 מכוניות שיגרמו לכם להיראות עשירים בלי תקציב. אבל לפני שמתחיל הסרטון, תירשמו עכשיו לערוץ הכי גדול בארץ שעוסק רק במכוניות ובמכוניות בישראל. אז יאללה, מתחילים. For number one, Chrysler 300C. הרבה אנשים שלא מבינים כל כך ברכבים, יראו את הרכב הזה וישר יחשבו איזה רולס רויס יפה. כי בתכלס היא ממש דומה לרולס רויס. יש לה 300C, מנוע בנפח 3.6 ליטר V6, עם 286 כוחות סוס, והעצה מ-0 ל-100 של 9.5 שניות, ובסך הכל אפשר למצוא אחת כזאת ב-80,000 שקל, שזה ממש רכב שנותן הרבה בשביל הכסף. אבל תכלס זה נראה כמו רולס רויס. וכל זה ב-80,000 שקל. For number 2, קורבט C6. כן כן חברים, קורבט במחיר של פחות מ-200,000 שקלים. רכב נראה מדהים, צליל מהפנט, עם ביצועים חזקים במיוחד. יש לה מנוע בנפח 6 ליטר V8 עם 405 כוחות סוס, ועם האצה של 4.5 שניות ל-100, שזה גם בימים של היום מאוד מהיר. ומהירות מרבית של 290 קמ"ש, וזה ב-200,000 שקל. For number 3, מרצדס SL55 AMG. אנחנו מדברים על הדור של שנת 2001. הדור הזה הוא לא פחות יפה מהדור שאחריו, וכאן הוא מגיע מסדנת AMG. וגם כמובן גג נפתח עם מנוע בנפח 5.5 ליטר V8 עם 476 כוחות סוס לגלגלים האחוריים, והעצה מ-0 ל-100 של 5 שניות ומהירות מרבית מוגבלת ל-250 קמ"ש. וכל זה פחות מ-150,000 שקל. For number 4, פורשה 911 קריירה 996. הדור הזה לפי דעתי הוא לא הדור הכי יפה של ה-911, אבל זה בכל זאת פורשה, עם ביצועים של פורשה. מנוע בוקסר אחורי עם 6 צילינדרים, עם 300 כוחות סוס והעצה של 5 שניות ל-100, ומהירות מרבית של 280 קמ"ש, וכל זה בדגם הבסיסי, אפילו לא קריירה S. כל זה עולה בסביבות 160,000 שקל. For number 5, אאודי A8, שנתון 2003. הרכב הכי מפואר של אאודי באותה תקופה, ואפשר להשיג אותו במחיר כל כך מצחיק של 40,000 שקל ומטה. הרכב הוא כמו חדר פאר עם הכיסאות הכי נוחים בעולם, ועם שקט ונוחות נסיעה הכי טובות שיש. For number 6, BMW סדרה 7 דור קודם. רק לפני 4 שנים הפסיקו לייצר את הדור הקודם של הרכב הדגל של BMW, והוא כמובן הרבה יותר טכנולוגי מהאאודי A8, כי הוא כמובן חדש יותר. ואתם מקבלים רכב הרבה יותר מפנק עם ביצועים יותר טובים, שעולה סך הכל בסביבות ה-100,000 שקל. For number 7, יגואר S-Type. לפני בערך 15 שנה יגואר הוציאו את ה-S-Type. היא הייתה ספינת הדגל של יגואר. יפה, אלגנטית, נוחה ומפנקת. וכל היוקרה שלה תעלה בסביבות ה-50,000 שקל. החיסרון היחיד שלה לדעתי, הוא שמי שיקנה אותה, הוא יהיה בדרך כלל מבוגר. אז זה לא רכב שכל כך מתאים לכולם. For number 8, יגואר XF. דגם הכניסה לשעבר של יגואר. לא כל כך ישן, מפנק ויחסית חדיש. וזה רכב שגם צעירים יותר יוכלו לקנות אותו. והוא עולה בסביבות ה-80,000 שקל. ובגרסה הבסיסית הוא מגיע עם ביצועים יחסית טובים. מנוע 2 ליטר טורבו, 4 צילינדרים שמפיק 240 כוחות סוס, ומאיצה תוך פחות מ-8 שניות ל-100. For number 9, לקסוס GS 300. אחד הרכבים המפנקים של לקסוס שגדל יפה עם השנים. זה רכב לאנשי עסקים שמחפשים פאר יחסית חדיש ובמחיר שפוי של 60,000 שקל. 60,000 שקל! ואתם מקבלים מנוע בנפח 3 ליטר V6 עם 245 כוחות סוס והעצה יפה מאוד של 7 שניות ל-100. For number 10, פורשה פנמרה, דור ראשון. הדור ראשון של הפנמרה קיבל הרבה שנאה בגלל העיצוב המוזר שלו. הפנמרה הוא רכב המתחרה ב-A7 של אאודי וב-CLS של מרצדס, והוא בתכלס הצ'בק. אבל איזה הצ'בק זאת? יש לפנמרה הסטנדרטית מנוע 3 ליטר V6 עם 300 כוחות סוס, האצה של 6 שניות ומהירות מרבית של 260 קמ"ש, וכל זה בדגם הבסיסי. וזה יעלה לכם בסביבות ה-200,000 שקלים, שהאמת זה יחסית הרבה לעומת כל מה שראינו ברשימה הזאת. תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תשאירו לייק, שייר וסאבסקרייב, ונתראה בסרטון הבא! We don't wanna hear